טוב, ברוכים הבאים למדריך הפקודות חלק 2 של ספידי. היום נלמד על TP, טלפורטד, קיל, להרוג שחקן, ספון פוינט, לקבוע אחרי שאתה מת לאיפה תשתגר, וגיב, להביא לשחקן משהו. הפקודה הראשונה שלנו זה גיב, אז T/give זה, אני בוחר איזה שחקן, או את כל השחקנים, או את כל המובים, או את הכי קרוב, זה לא מעניין, או רנדום פליירס, כלשהו שחקן, זה גם לא מעניין. אם אני לא כותב כלום, זה פשוט ברור שזה אני. לא, סליחה. אני צריך ללחוץ על השם שלי, ואז אני בוחר מה אתם רוצים? גולד משהו, רוצים גולד בלוק. בום. אחרי זה אתם יכולים לכתוב כמה אתם רוצים ממנו. בום. אתם יכולים לכתוב גם מספרים טיפה מוגזמים, אבל רק טיפה. אין לי מקום באינבנטורי לכל כך הרבה, אבל יש לי לזה, רואים? ככה מוסיפים. כמה דברים מיוחדים, שאולי גם עליהם אני אעשה פרק, שאפשר לעשות בגיב, אבל לא סתם לקחת מקריאייטיב, זה command block, סליחה, command block, זה כאילו בלוק של פקודות, שאני לא אספר לכם על זה כי זה די מורכב עכשיו, אבל אולי בסרטון אחר. עוד פקודה מעניינת זה clear, וזה פשוט מנקה לי את האינבנטורי. זה אחד הנחמדים. אפשר גם להביא במקום command block, אתם רואים שזה סגול כי זה מיוחד. אני מביא לי barrier, אתם יודעים מה זה barrier? זה אחד המדליקים. זה barrier, רואים? זה בסרווייבל זה בלתי נראה, סליחה. לאט לאט זה ייעלם לכם. רואים? וזה בלוק בלתי נראה. שאי אפשר לחצוב. אלא אם כן אתם בקריאייטיב. אתם יכולים לראות אותו רק אם אתם מחזיקים ברייר בקריאייטיב. הוא נשאר טיפה אחרי, אבל אחרי ששברתם אותו הוא נעלם. עוד משהו מגניב שאפשר להביא זה... לא, אין עוד דברים. אז הפקודה הבאה. קיל, T/kill, קיל זה עושה שבעצם אני הורג, אחד מהאופציות שלמדנו מקודם, או מישהו. אם אני סתם עושה קיל זה פשוט הורג את עצמי. כאן אתם יכולים לכתוב את השם של חבר שלכם, אם יהיה לכם חבר אתם תוכלו ללחוץ על השם להשתמש לו. זה גם מדליק. הפקודה הבאה היא ספון פוינט. T/spawn point, אחד מהאופציות, בואו נגיד בחרתי את עצמי, אני לוחץ על זה, זה מאוד חשוב, תמיד להוסיף במספר האמצעי 1, אחרת תתקעו באמצע הבלוק ששמתם עליו. עכשיו בואו נגיד אני הורג את עצמי בפקודה קיל, אז אני מופיע באוויר. הפקודה הבאה שאנחנו רוצים ללמוד זה TP, T/TP, זה בקיצור של טלפורטד. אני כותב וזה, לא, אני לוחץ סליחה על המספר. לא, רגע. יש כאן איזה באג, זה באג חדש. לוחץ על המספר, הולך אחורה, וכאן אני כותב מה שאני רוצה. בואו נגיד אותי לתוך הבלוק. זה משגר אותי לתוך הבלוק. מה הבעיה? כאן היה הבלוק. ראיתם, אני נתקע בתוך הבלוק. אם אני... לא. אפשר גם להרוס את הבלוק, אבל עוד אופציה זה פשוט להעלות את המספר האמצעי באחד, חיובי. אז אני משתגר ללמעלה. ראיתם? זה אחד המדליקים. אתם יכולים פשוט להעלות את זה כמה שאתם רוצים, וככה תשתגרו יותר גבוה. בוא נגיד... השתגרתי עכשיו 1000 מעל הרצפה, זה ייקח לי שנה להגיע. כעבור שנה. טוב, השתגרתי ממש רחוק. זה לא היה כזה כיף. אבל אני יכול לכתוב כמה שאני רוצה, וזה די נחמד. פקודה הבאה, זה, לא, עברנו כבר על כל הפקודות. טוב, עברנו על כל הפקודות היום. ביי.